אמרתי את זה שבהכיתה שמעו את זה, שיש לנו דבר מאוד מאוד מעניין, שפנינה התכוונה לשם שמיים. ככה הגמרא אומר במסכת בבא בתרא. שטן ופנינה התכוונו לשם שמיים. שטן שהיה עושה את כל הבלבול הזה עם איוב, התכוון שאברהם אבינו צדיק יותר מאיוב. ופנינה, רבותינו אומרים, למה היא ציערה את אמא של שמואל, שנקראת בשם, מה אמא של שמואל? חנה. למה ציערה אותה? כדי שהיא תתפלל. ככה רבותינו דורשים. וכי עשת צרתה גם כעס בעבור הרעימה. יש דגש כאילו לעורר אותה שתתפלל. אז זה באמת קשה מאוד. אם היא גרמה לה הונאה, נכון? הונאה דברים, שהיא גרמה, הייתה מביישת אותה, פוגעת, מה אומרת? יש לי ילדים, לך אין ילדים. וזה גרם לה שהתפללה. בזכות התפילה שלה, שנתן לה את שנינה, הייתה צריכה לעשות, לשים אותה, בפאר והדר, להגיד, זכינו לשמואל בזכותך. אבל מה קרה? קרה בדיוק ההפך. שהבנים שלה היו מתים, והייתה בצער גדול, כך אומר המדרש, ורבת בנים אומללה, מה זה ורבת בנים אומללה? שזאת הייתה פנינה. שהיא, כל יום היו מתים לילדים, כל לידה של, חנה, היינו מתים לילדים לפנינה, והייתה סובלת, יודעים מה זה? אין ייסורים יותר גדולים בעולם. מה שנקבור ילד, אין יותר גרוע מזה. אז היא סבלה כל כך, למה? למה? לכאורה היא צריכה לתת לה פרס. היא גרמה שיבוא לנו שמואל. היא גרמה לחנה שתהיה אמא של שמואל. קיבלה מתנה כזאת גדולה. אני הייתי מוכן לסבול פי מאה יותר שיהיה לי בן כמו שמואל. אני בטוח שכל אחד מכם גם, לא? שיהיה לכם בן כמו שמואל, לסבול, שיעליבו אותנו קצת, יגידו. יפגעו בי, יקבל ילד כמו שמואל. אז למה כל כך היא קיבלה עונש? עונש הכי גדול, לקבור את בניו, בר מינן. אני שמעתי פעם משם אחד הגדולים, עכשיו הרב שמואלביץ, אומר דבר נפלא, שהונאה זה אתה משחק עם פצצות. אתה נכנס לתוך חדר, מלא חומר נפץ, מלא פצצות, ואתה משחק. אפילו שאתה רוצה לעשות דברים טובים, רק ניצוץ קטן של אש, כל הבניין נסע וכולם נערבים. הוא אומר, זה הונאה. אפילו שפנינה מתכוונה, ככה גמרא אומרת, לשם שמיים, ואפילו שבזכות התפילה, בזכות הצער שהיא גרמה לחנה, נולד שמואל, משה ואהרון בכהניו, הוא אומר, שקול כמשה ואהרון, היה גדול מאוד. אם כן, שמואל הצדיק, שזכתה בו במתנה הגדולה הזאת, אבל גרם צער. שיחק באש. לכן את קיבלת את העונש החמור ביותר שאדם יכול לקבל. אפילו שהמחשבה היא טובה, המעשה הזה שנקרא בשם הונאה, זה מעשה חמור ביותר. מזה תבינו כמה חמור עניין הזאת של להעליב בן אדם, להשפיל בן אדם, לפגוע בבן אדם. לא משנה, בבחור, בבחורה, בילד, בילדה. למה שזה קורה הרבה פעמים בין הבחורים, בעזרת השם עכשיו אתם בגיל של שידוכים, אז לפעמים אדם מזלזל באיזה בחורת ישראל, וזה אבון גדול. זה לא חייב לקחת אותה, היא לא מצאה חן בעיניך. והיא אם היא מצאה חן בעינה ושילך מביתו. נותן לאדם לכתוב גט פיתורים אפילו לאשתו, אין לזה שום בעיה. אבל להעליב בן אדם, ולפגוע בבן אדם, ולהגיד לו מילים לא יפות, זה חטא שלא יכופר. ומה קורה? אדם מקבל מידה כנגד מידה. את גרמת שחנה תבכה, את תבכי. חנה התכוונת לשם שמיים, זה לא אכפת לנו. זה שהתכוונת לשם שמיים, אבל את גרמת לחנה שהיא תבכה. זה חוזר הגלגל, והיא ישבה וקברה את הילדים ברבת בנים ומללה. היא בכתה על דבר שאין לה ילדים, זה לא נורא. את תבכי יותר חמור. זה דבר שחוזר, חס ושלום, העניין הזה של הונאה. לכן צריך להיזהר מאוד מאוד בעניין ההונאה, ולא לפגוע בבן אדם. ואם מישהו פגע בך, הגמרא אומרת, הנעלבים ואינם עולבים, שומעים חרפתם ואינם משיבים, עליהם הכתוב אומר, ואוהביו כצאת השמש בגבורתו. אדרבה, תקבל זכות. אם מישהו פגע בך, אל תשיב לו, אל תבייש אותו. תן לו שהוא יתבייש, איך אומר שלמה המלך, אם רעב שונאך, אכילהו לחם. כי גחלים אתה חוטא על ראשו, אדרבה, מישהו העליב אותך, תשיב לו בטובו, וזה העונש שלו הכי גדול, שהוא יתבייש. אני פגעתי בו, והוא דיבר איתי יפה, ועשה לי חסד,
זה אתה משיב לו בדרך התורה, וגם אתה גורם לו שיהיה לו הרבה הרבה יותר צער מאשר אם אתה תפגע לו חזר. למען צדקו ידיד ורב.